שלום לחברי להקת חלב ודבש, משמאל ימין, לרובן וירץ, ליהודה תמיר ולשמוליק בילו, שהם 75% מהקלאסיקה, לא? יפה אמרת. נכון, יש לאה לופטין, היא משלימה את ההרכב. נכון, אחרי שגלי עטרי פרשה. נכון, בישראל בכלל. קודם כל, אנחנו מאוד מתרגשים שהגעתם אלינו. נוכל כבר להתחיל לראות את התמונות מ-31 במרץ 1979. וואו, זה התרגשות. נכון? הנה, הופה. הנה, יהודה, תראה את יהודה. איורה, איורה. אתה. יא, יא. הבאס של יהודה היה זה שצריך לפעמים. נכון, אפשר שלא. דיברו. ואז שמוליק ורובן מצטרפים, תכף נראה אותם. רובן כבר הצטרף לפניו. לי זה עושה צממורת בגב, כי אני הייתי בן 12 כשאתם שם כיתבתם על הבמה. הנה כולם. גם גלי. וגם גלי, נכון, גם גלי. עוד דיסקים. ונשאלת השאלה, נשאלת השאלה, למה אתם לא על הבמה ביום העצמאות הקרוב? מה זה הדבר הזה? גלי לא רצתה לשתף פעולה עם העניין הזה. פשוט. מה זה גלי לא רצתה לשתף? אנחנו קיבלנו פנייה לעשות שיר. פנייה הפקה. כן. והגענו לאיזושהי הסכמה, גם גלי בהתחלה הביאה את הסכמתה, ובשלב מסוים היא ירדה מהעניין. מה יש לגלי נגדכם? אתם כל כך חמודים שם, ואתם לפחות 75% בהצלחה. כנראה להקה עושה לה לא טוב. היא אוהבת להיות סולנית, ומפריע לה, כנראה להקה. דווקא ביום האישה הבינלאומי מדירים את הגברים, למה? הנה, עובדה. מי טו, נעשה קמפיין. מי טרי, נעשה קמפיין לגברים. אנחנו מכריזים בזאת. כן. על קמפיין. קמפיין לגברים, יום הגבר. אסטו, אודם טו. כן. כדי שאתם תהיו בעוד חודש. מה שאני יכול להבטיח לך, בבקשה. זה בינינו, שום דבר רע לא עשינו לה, לא בהרווי ויינסטיין ולא בכאלה, בלבלים האלה. אז יכול להיות שגלי טענה שהחבר'ה לא מצליחים להחזיק טון, כן? יכול להיות שהייתה טענה כזאת. מה זה טון? לא מחזיק, אתה יודע, לא צריכים לשיר 40 שנה אחרי. אז אנחנו נוכיח להם עכשיו. אנחנו נוכיח להם בוועדה. זה לא טובה. יש לנו בקרוב הופעות, אפשר להוכיח את זה בהופעות. אנחנו נוכיח, יש לנו את גרסת הקריוקי, אני אעזור לכם. לא, זה לא טוב, זה לא טוב. אני אעזור לכם, אני אעזור לכם. יהודה, אתה תתחיל, רגע, יש לנו את זה? רגע, בוא נוריד, מוכן הקריוקי? דוביק, אולי לא צריך לשיר, עזוב את זה. אנחנו, תאמין לי שאנחנו יודעים לשיר. זה לא מזמזם בלב. תאמין לי שאנחנו יודעים לשיר. בשני לחודש יש לנו הופעה. לא נגרור לכם לשיר? לא, לא צריך. בשני לרבי, בפסטיבל אנגב, יבואו לשמוע את הללויה כמו שהוא, בלי הבתים החדשים, שם אנחנו לא יודעים. אני רוצה אתכם על הבמה בהרצל, מה זה? באנגב זה יפה מאוד. דבר עם הגברת מירי. זה כבר לא יקרה. אני רוצה להשמיע לכם משהו, שאני לא יודע אם שמעתם, כי אתם הייתם מאוד נרגשים. יום אחרי הזכייה, בטח הייתם כבר בדרך ללונדון. בצהריים, 1 באפריל, אריה גולן שלנו, ברדיו, פותח את השידור, ויש לו ידיעה מעניינת לספר למאזינים, וכן, למחורת היום בצהריים. בוא נשמע. נראה שהחלטת מצרים לשנות את ההמנון הלאומי לכבוד חתימת הסכם השלום עם ישראל הניע גם את הממשלה שלנו להמליץ על שינוי ההמנון, ומה יהיה ההמנון אם לא הללויה, לפי ההצעה. כן, זו הצעה שהועלתה בחצי היום בממשלה. שמעון שיפר כתבנו יעדכן אותנו מיד. אתה נודע כי הממשלה דנה לפני הצהריים בהצעה שהעלו כמה שרים להסב את ההמנון הלאומי התקווה ובמקומו לבחור את השיר הללויה שזכה הלילה בפרס הראשון בתחרות האירוויזיון. טוב, כמובן מתיחת 1 באפריל, לא שמעתם. שמענו לא, אבל ידענו מה הסיפור הזה. הסיפור. בעיקר הקול של שמעון שיפר. ואני אומר לך, דוביק, אנחנו שרים במהלך השנה מספיק פעמים את הללויה, אנחנו מופיעים עם לאה לופטין, שהיא חברת להקה אהובה. באמת. ומוזמנים בשני לרביעי, לפסטיבל אנגב. זה שגלי בפתח תקווה, רבותיי. רובן, זה שגלי רצתה קריירת סולו, בסדר. נכון. גם עשתה. 100%. נכון. אוקיי. גם עשתה את הסרט דיזנגוף 99, ולא הוזמנתם לשלישייה שם עם גידי גוב, נכון? נכון. לא רצה, לא התעקעת. אנחנו שומעים נגיעה. כן. אבל כשחוגגים 70 למדינה ומציינים את השיר ההוא, המרגש כל כך,
אז זה לא בסדר להשאיר אתכם בחוץ, נכון? אני גם חושב ככה. אני חושב שזה לא בסדר. אני חושב שהם היו יכולים להרוויח פה איזשהו רפרשמנט, אם זאת הייתה כוונת המנהל לעשות איזשהו... כן, לא, נגיד היא ועדן בן זקן עולות. כולם אומרים, וואו, איזה יופי. אז בבית השני אתם מצטרפים מהצד, נכון? האמת שבהתחלה חשבתי שבכלל זה יהיה מלא זמרים. אמרתי, בסדר, אנחנו לא אייטם גדול, אתה יודע, עם גלי, נשאיר בית, וזה יעבור למישהו אחר, ועוד מישהו, ועוד אחד, ולאט לאט יהיו זמרים. ואז שמעת שזה עם עדן. זה קרה נורא מהר. בוא נזכיר שבמקור בכלל, שלומית אהרון הייתה אמורה לשיר את שלומית. היא גם לא הסכימה. כן, הכל עובר חביבי. איך זה קרה ההפסד הזה של הכל? אתם המרוויחים הגדולים. עד היום הם לא סולחים לדרך אגב, החבר'ה שלה. עד היום. לא, כי על מדרגות הרבנות ומי זה דופק בדלת יפה מאוד. תשמע, אנחנו באופן כללי עשינו את ה... הרגשנו שזה דבר מאוד מכובד לעשות את האייטם הזה של שיר הללויה. לשבעים. והסכמנו, כי עדיין אנחנו מופיעים כל הזמן עם לאלופתים. הסכמנו לעשות את המחווה המכובדת. אבל ידעתם כבר שגלי אולי... רגע, יש לנו את התגובה שלה. לא ידענו. ברגע האחרון, פתאום היא טרפדה. יהודה, אתה רוצה להגיב לעניין הזה, להצטרף לקמפיין? רבית, רואים אותך. להיות הראשון. מה זה? זה אגדות, אנחנו רוצים את הללויה. בהרכב המלא, אין פה חוכמות בכלל. דם טו. זאת הייתה הציפייה, אני מאמין גם בציבור. מירי רגב, אולי תענה שנייה. מירי? מירי רגב. שזה אין שמה כזה קל חסרה. זה היה יכול להיות אפשרי. גלי עטרי. גלי עטרי אמרה אמש לידיעות אחרונות הבוקר, למרות הרצון הטוב של הצדדים בימים האחרונים, הניסיון להתאחד לא צלח. לא צלח. לא צלח זה המילים של שם. יש פה דובר. אני מכיר מישהו. כן, זה לא צלח. מבחינתכם זה צלח. מבחינתנו זה צלח, מבחינתה זה לא צלח. היא לא רוצה להשאיר איתנו, מה יש פה לדבר? שורת אחרונה. אני יכול להשאיר אתכם בשיר. והיות, ואני אגיד לך את זה. אני יכול להצטרף. והיות ומדובר בשיר. אפשר לשים בכל זאת את הפליידק. אז צריך להיות בעונג. אפשר בעונג. הללויה. הללויה עם השיר איזה שיר הללויה על יום שמאיר הללויה על מה שהיה ומה שעוד לא והענבנים הגדולים יהדהדו בהמון צלילים ואיתנו הם יאמרו הללויה לעולם יפה יפה תודה טוב לי גלי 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 אין מה לעשות הפסדו שלה והמצב היות ומדובר בשירה זה צריך להיעשות בעונג. בעונג לא יהיה שם כבר. אני יכול לפרגן לאולפן? נורא יפה פה. יפה, כן. בהרצה. אם כבר. חברים, באמת, רק געגועים יש לנו. תודה רבה שהזמנתם. תודה רבה. להתראות. תבואו להופעות.